Manius, Lokizi, Coop. Okay. Hilltop. ¿Lo Tan, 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 lo. Tan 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 tan. ¡No! ¡Lama! ¡No! ¡No! Uf. No. כן, ככה מתחילים, אחי. אל תאכזב אותי. קוואפ. נה. עומד דום. לא טוב. מינוס 1.4 מן. נו, מה יהיה? לפני שנייה היה לי את זה, הייתי ב-30 מטר, אחי. נו, למה זה כזה קשה? אוקיי. הנה, מומנטום. הנה, איבדתי אותו, אבל הנה, נחזיר אותו. Opa.
Uf. No. No, Dios, Dios, Dios. طرف أحد لا يفتح سنة كوب.